קורלוש. שלום. מה היום תעשי? הגעתם למלמד מיכה, או שלמדתם לחנונים. איזה חנונים? אנחנו חנונים. מה יש לך בפה? מה יש לך בפה? מסטיק של מי? שלי. לא, אני אומרת של איזה... מי עשה אותו? אני רציתי להגיד. אמא שלך עשתה מסטיק? כן. איך היא עשתה? היא לא יודעת לעשות את זה. יש לנו חנונים. יש לנו כל מיני כאלו תאוות. לקחנו קודם לידה. הקפאנו אותה. והצמדנו לשם גומי. ואז שמנו אותם בתנור. אז שמנו אותם בתוך תבנית לעוגה אחת. יצא לנו שטוחים כאלו של מסטיק. ויצא לנו. טוב, תודה קורל, המחנכת שלנו, להתראות. אמא שלי